ברוכים הבאים לפרק חדש של הפודקאסט שלי. המטרה שלי כאן לפרקים לתת לכם כל פעם תובנה או איזושהי חשיבה אחרת על חיים הפרעת קשב וכל מה שביניהם. היום אני רוצה לדבר על נושא הצפה רגשית, לדבר על מה זה, איך זה מרגיש ואיפה זה פוגש אותנו. ואני מקווה שבסוף הפרק תיקחו איתכם תובנה קטנה להמשך הדרך. אז אני אתחיל להגיד שהצפה רגשית פוגשת אותנו כל אחד בסיטואציה אחרת. הצפה רגשית זה יכול להיות שאני קמה בבוקר ויש לי מיליון מחשבות ואני לא יודעת מה לעשות ונהיה כזה, מין כזה תחושה של קיפאון. כי הצפה רגשית זה יכול להיות קיפאון, זה יכול להיות חוסר יכולת להבין מה אני צריכה לעשות עכשיו. זה אומר לקום בבוקר, להסתכל על רשימת משימות שלי, ורק מעצם זה שאני מסתכלת על המשימות שלי, אני נהיית מוצפת. אני לא מבינה מאיפה להתחיל ומה אני צריכה לעשות. יש גם הצפה רגשית, יש הצפה חושית. זה גם למשל, אם עכשיו אני יוצאת החוצה, ופתאום יש מלא אנשים, נגיד הפגנה בקפלן, אני יכולה להיות מאוד מאוד מוצפת, כי יש מלא אנשים ומלא רעש. אני יכולה להיות מוצפת כשאני ליד מלא אנשים, יש מלא רעש, אני יכולה להיות מוצפת כשאני לבד, כי אז כל המחשבות צפות. באמת שהצפה רגשית וחושית יכולה לבוא מכל מיני מקומות, וגם הרבה פעמים היא מגיעה כשמשהו מבין החושים שלי לא מאוזן. אם פתאום אני מאוד רעבה, אם פתאום מאוד חם לי, אם פתאום מאוד קר לי. כל הדברים האלה יכולים מאוד להשפיע על התחושה שלי. ועכשיו יש גם דברים שונים, יש לי פה לכלוך. יש גם דברים שונים שיכולים להיות הטריגר לזה. אם עכשיו אני צריכה להגיש איזושהי עבודה, איזשהו מבחן, ויש לי דדליין, אז אני יכולה להיות בהצפה של כאילו, פאק, מה אני עושה? איך אני מתמודדת? הצפה רגשית יכולה להיות שאני יכולה להרגיש מוצפת כשאני צריכה להגיש איזשהם דוחות בירוקרטיים, ואני לא יודעת מה לעשות, אני מסתכלת על המסמך, יש לי מיליון שאלות, ואני לא יודעת איך להתנהל עם זה, זה יכול לגרום לי להיות מאוד מאוד מוצפת. אז אני חושבת שמכל מה שאמרתי עד עכשיו, באמת שהצפה רגשית או חושית, איך שהיא תבוא, היא יכולה מאוד להוציא אותי מאיזון, היא יכולה מאוד לגרום לי להרגיש שאני לא יודעת איך לתפקד ואני לא יודעת מה לעשות כרגע, היא יכולה לגרום לי להרגיש שאני זקוקה לעזרה, ולפעמים אני גם לא יודעת מה העזרה שאני צריכה. זה להרגיש איזשהו חוסר אונים, וזה מאוד לא נעים, וגם הרבה פעמים אני לא יודעת איך להשתלט על זה, אני לא יודעת, כאילו משהו משתלט עליי ואני לא מצליחה להשתחרר מזה. זה באמת יכול להיות לפעמים מאוד מאוד מורכב, כי לפעמים אנחנו אפילו לא יודעים להסביר מה אני צריכה, לפעמים אני לא יודעת מה אני מרגישה, לפעמים אני לא יודעת איך לתקשר את זה החוצה, וזה גם עוד יותר מאתגר. בואו נדבר קצת על חיובי, איך כן אפשר לעזור לעצמי ברגעים שאני מוצפת. אז אני יכולה להגיד שיש כמה דברים מאוד שעוזרים לי, והדבר הראשון הוא תנועה של הגוף. אני מזיזה את הגוף שלי כמעט כל יום. זה יכול להיות הליכה בחוץ בחדר כושר, זה יכול להיות יוגה, מתיחות, זה יכול להיות ריצה, יכול להיות אימון כוח בחדר כושר. וזה לא משנה העצימות שבה אני עושה, כי אני לא הולכת כל יום לחדר כושר ועכשיו נותנת אימון שמפרק לי את הגוף. לא, אני קמה בבוקר ואני מקשיבה לגוף שלי, ובהתאם לזה אני מזיזה את הגוף. זה יכול להיות אימון בעצימות נמוכה, זה יכול להיות אימון בעצימות גבוהה, אבל האימון הוא מרגיע לי את הגוף, ואז יותר קל לי בשאר היום. ואני מרגישה הרבה פעמים, נגיד שאם קורה מצב ואני לא מזיזה את הגוף שלי בבוקר, כי יש משהו שלאו דווקא תלוי בי, אז זה גורם לכך זה מפריע לי. אז זה גורם לכך שאני מרגישה יותר מוצפת, והיום שהיא קצת פחות, אני פחות מאוזנת, ככה זה מרגיש לי מבפנים. אז אימון, תנועה כלשהי של הגוף מאוד מאוד עוזרת לי. הדבר השני, אני מקווה שאני אזכור לחזור להכל, יש לי את התנועה, יש לי תרגול נשימות, יש לי כתיבה, אולי אחרי זה אני מקווה שאני אזכור לחזור להכל. הדבר השני, זה יהיה תרגול נשימות, שזה מאוד לא פשוט לי לתרגל, אבל אני גם מנסה, פעם הייתי בטוחה שתרגול נשימות זה חייב להיות מדיטציה וככה להיות, או ככה. לא, זה לא המצב.
לתרגל נשימות אני יכולה לעשות את זה כשאני בנהיגה, כשאני במקלחת, כשאני הולכת. זה עניין של כאילו להיכנס פנימה, פה לבפנים, לדבר לעצמי ולהוריד קצב. זה לקחת נשימה, דרך האף, להחזיק אותה כמה שניות, ולשחרר. זה כאילו מקרקע אותי ומחזיר אותי לסנטר של עצמי. והנשימות האלה גם עוזרות לי בתקפי חרדה, כשאני כזה לא בזהות שלי. אז תרגול נשימות מאוד יכול לעזור, אבל כן חשוב לי להגיד שכדי שאני אצליח לעזור לעצמי ברגע של הצפה, אז אני כן צריכה לתרגל את הדברים האלה ביום יום. כאילו, הרי ברור שעכשיו אם אני עכשיו חובה הצפה, אני לא עכשיו אצא לאימון ריצה. תרגול נשימות יכול יותר לעזור לי. נגיד האימון כן עוזר לי שאני מתחילת היום רגועה יותר, ולאו דווקא אם אני נגיד מוותרת על האימון, אז כאילו הגוף שלי כזה יוצא מבלנס. קשה לי קצת להסביר את זה, אבל כשאני יודעת שהיום שלי מתחיל באימון, כל שאר היום, כאילו כשאני מסיים את האימון, יש לי יותר פלואו כזה למהלך היום. יש לי יותר סדר. זה כבר עניין, זה כבר הרגל שהוא כבר כל כך הרבה שנים תמוה, כבר מעל 15 שנה, שזה מה שהגוף שלי רגיל אליו, שכשאני יוצאת מאיזון, כשאני לא עושה את זה, זה ממש ממש מורגש. אני מצליחה לחזור לדבר השלישי, שזה כתיבה. הרבה פעמים, נגיד, מי שנגיד לא רגיל להתאמן ולזוז, הרי גם זה עניין שצריך לפתח הרגל. אם אני לא עושה את זה ביום יום, לוקח זמן גם לפתח את הרגל של התנועה. אז מה שקל יותר במיידי לתרגל, שאפשר עוד עכשיו, כשאתם עושים להקשיב לפודקאסט, זה לפתוח מחברת ועט ולכתוב. לכתוב לעצמי את התחושות. תרגיל כתיבה מאוד יכול לעזור להצפה חושית, ואם אין לי מחברת ואני עם הטלפון שלי, אז לפתוח פתק חדש בטלפון, ולכתוב לעצמי. אני ממש ככה, כאילו אני מדברת לחברים. אתם לא יודעים, אם אתם לא מתורגלים בכתיבה, אז אני אתן לכם רגע איך זה יכול להיראות. אני פותחת את הדף, ואני כותבת לעצמי, אני מרגישה ממש ממש מוצפת עכשיו. אני מרגישה המחשבות שלי בכל מקום. אני מרגישה שיש לי הרבה דברים שאני רוצה לעשות במהלך היום. אני מרגישה או שלכתוב אם קיבלתי עכשיו איזושהי הודעה שהוצאתי מפוס, אני ממש מרגישה מוצפת עכשיו, קיבלתי הודעה שהיא הוציאה אותי מדעתי, וממש כאילו לפרט מה אני מרגישה. לפרט איך אני מרגישה, לפרט מי כתב את זה, לפרט את כל מה שאני מרגישה בנוגע לסיטואציה הנוכחית, לפרטי פרטים. מה קרה, מה אני מרגישה, איך זה גורם לי להרגיש, מה אני יכולה לעשות, כאילו ממש לשחרר בצורה מאוד רנדומלית ואינטואיטיבית, כל מה שאני מרגישה לגבי הסיטואציה. זה לא אמור לפתור את הבעיה. עצם הכתיבה עוזרת לי לפרוק, רגע לתת מקום לתחושה שלי, ולשחרר את זה מהגוף שלי. ברגע שאני משחררת את זה מהראש שלי, הרי מה הקושי? לפעמים נגיד כשיש לנו מלא מחשבות במהלך היום, ואנחנו מדברים הכל בראש, אנחנו יכולים הרי, אני מכירה, הרבה אנשים פעמים אומרים לי, אני מרגיש שאני מסיימת את היום גמור, ולא עשיתי כל כך הרבה במהלך היום, ואז אני שואלת לגבי כאילו, יכול להיות שהמחשבות היו מאוד מאוד מתישות, כי ברגע שאני יכולה לשבת ככה, במשך ככה, איך שאני שעות, 4 שעות, ולהרגיש שאני מותשת. למה? כי הראש שלי מלא במחשבות, טוחן מחשבות, ממציא סיפורים, מכניס אותי לסרטים, ואז זה גורם לי להצפה ולהתשה, ולתחושה שאני כאילו, תחושה של אפילו לא עשיתי שום דבר היום. כי הדיבור בתוך הראש שלנו, הכל בראש שלנו, המחשבות, הוא שואב מאיתנו המון המון אנרגיה. וחשוב להיות מודעים לזה, לקטע הזה ששואב הרבה מאוד אנרגיה. ואני אחזור גם לנושא שלנו, להצפה הזאת שאפשר להרגיש. באמת שהרבה מתוך הדבר הזה של הצפה של התחושות שלי, זה קודם כל לפתח אליה מודעות. זה כאילו לקרוא לילד בשמו, להגיד שעכשיו למה שאני מרגישה, לזהות שאני מוצפת. הרי בן אדם נגיד שיש לו התקף חרדה, יכול כאילו להגיד, אוקיי, רגע, זה התקף חרדה,
אני מזהה את זה, ואני יודעת עכשיו מה הכלי שיכול לעזור לי. אני יכולה לתרגל נשימות בהתקף חרדה. אני יכולה לנתב את המחשבות שלי, להתחיל לדבר לעצמי. ואותו דבר גם בהצפה. אם עכשיו יש לי, כשאני קופאת במקום ואני לא מצליחה לעשות שום דבר, אני קודם כל מודעת לזה שאני בהצפה, אני מודעת למה אני מרגישה, ואז אני מזכירה לעצמי מה אני יכולה לעשות. אני יכולה לתרגל נשימות, אני יכולה לתרגל כתיבה. ושתי הדברים האלה מאוד מאוד עוזרים. אז בואו נדבר רגע עוד פעם, אני חוזרת רגע על איך להתמודד עם כל הדבר הזה. הדבר הראשון זה לפתח מודעות, לדעת שמה שאני מרגישה עכשיו, לזהות את זה, איך זה מרגיש, ההצפה הזאת, ולהגיד, אוקיי, זה הצפה. אחרי זה מתחיל בלזהות מתי זה קורה. אני ממש מעודדת אתכם לזהות טריגרים שגורמים להצפה. כי למשל אני קמה בבוקר ויש לי מלא דברים על הראש ואני לא יודעת מה לעשות, וזה עושה לי כזה, פאק, מה אני עושה עכשיו? איך אני מתחילה את היום ומה אני מתמקדת? אז נגיד, תרגיל הכתיבה יכול לעזור פה שאוקיי, אני פותחת מחברת יומן וכותבת לעצמי 3 דברים שאני צריכה לעשות היום. מורידה את זה מהראש שלי ואומרת לעצמי, אוקיי, מה הדבר הכי חשוב שאת צריכה לעשות היום? ואז כותבת 3 דברים, מסדרת את זה לפי עדיפות, וגם אפילו שואלת את עצמי, מה דורש ממני הכי הרבה ריכוז? כמה זמן זה דורש ממני? ואז אני גם מחלקת את זה כזה למשימות קטנות. רציתי להגיד משהו ושכחתי. וכשאני מבינה שיש לי בלגן בראש ואני לא יודעת מה להתחיל, ואני מבינה שזה הצפה, ואז אני, כאילו, כל פעם, פוס רגע, שנייה, אני מתחילה רגע את זה מחדש, כי כל המחשבות, תוך כדי שאני גם מדברת, המחשבות שלי בטירוף. כשאני אומרת לזהות הטריגרים שגורמים לי להצפה רגשית, אז נתנו טריגר אחד, לקום בבוקר עם מלא מחשבות, ואני לא יודעת במה להתחיל. אז פה אני אומרת לעצמי העצה שלי, לא בבוקר, ערב לפני, אם נגיד היום יום שני, היום בערב, כשנגמר היום, אני לוקחת לעצמי כמה דקות, מסתכלת בטלפון, בודקת את הלוח שנה שלי, וכותבת לעצמי, אוקיי, מה הדבר הכי חשוב שאני צריכה לעשות מחר? לבחור 3 משימות בערב למחרת. וכשאני כותבת את הדברים האלה בערב, אני קמה בבוקר, וכנראה זה יכול מאוד לעזור שאני אהיה פחות מוצפת, כי אני כבר בערב, לפני שהלכתי לישון, אני כבר סידרתי לעצמי מה קורה למחרת. אז אם אתם מזדהים עם הדבר הזה של לקום בבוקר ואני לא יודעת מה לעשות, ערב קודם תרשמו את הדברים האלה, כי זה מאוד יכול לעזור. עכשיו, אם במהלך היום פתאום אתם כזה גם באיזושהי הצפה כזאת ואתם מרגישים שאתם נגיד קפואים, נגיד יש לכם עכשיו משימה ואתם לא יודעים איך להתחיל אותה, אז ממש מה שאני מציעה זה לפרק אותה לצעדים קטנים. כל פעם שיש משהו מאוד מאוד גדול, תנסו להקטין אותו. לא את החשיבות שלו, אלא אם עכשיו יש לי נגיד להכין פרזנטציה להציג לצוות, אז זה מאוד מפחיד אותי, ואז אני יכולה לפרק את זה, אוקיי, בואו נפרק את זה לצעדים קטנים, ואז זה הרבה פחות מציף. ואם נגיד עכשיו אני צריכה להתקשר לקבוע תור, וזה גורם לי להיות מוצפת, הרבה פעמים אנשים קשה להם לקבוע תור, להתקשר לעשות משהו, אז תנסו אפילו לעשות את זה כשאתם ליד מישהו, אם אתם יודעים שאתם באירוע משפחתי או להמתין לבן זוג שמגיע בסוף היום ולעשות את השיחת טלפון לצידו, לפעמים כשאנחנו ליד מישהו יותר קל לנו להתמודד עם הסיטואציה. אז אני חושבת שהרבה מאוד מהדברים האלה יכולים מאוד לעזור. אני רגע אסכם את כל הדבר הזה. אני מפתחת מודעות לתחושת ההצפה, להרגיש את זה, להתחיל כאילו, אני אגיד משהו נוסף. כשאני רוצה לנהל את החיים שלי יותר טוב עם הפרעת הקשב, כל יום כשאני לומדת להקשיב לגוף שלי, כאילו להתחבר יותר פנימה, זה עוזר לי ללמוד מה מפריע לי, מה לא עושה לי טוב ומה אני צריכה לשפר. אז כשאני שמה לב מתי אני מוצפת, מה גורם לתחושת ההצפה, איפה זה פוגש לי במהלך היום, ואז יותר קל לי לחבר את איך אני מתמודדת. הרבה יותר קל לי. אז אני ממש מזמינה אתכם
לחפש את הטריגרים האלה, להבין למה זה קורה, למה אני מגיבה ככה, זה יכול מאוד מאוד לעזור לנו. ואני גם חייבת להגיד עוד משהו מאוד מאוד חשוב, שלפעמים אנחנו שוכחים. יש הרבה פעמים, כשאני לומדת הרבה מאוד כלים, וגם כשאני יודעת לזהות את הטריגרים, ואני יודעת מתי זה קורה לי, לפעמים כל התרגול של בעולם, כל ההיכרות שלי שיש לי עם עצמי, לפעמים היא לא עוזרת. לפעמים עכשיו אני מרגישה מוצפת, ואני מנסה לתרגל נשימות, ואני מנסה לתרגול כתיבה, והתאמנתי בבוקר. יש ימים שגם שום דבר לא יעבוד. יש ימים כאלה, ובימים כאלה אני לפעמים אפילו מתנתקת מהכל. אני שמה איזשהו פרק ביוטיוב של חצי שעה, אני רגע מין כזה בורחת רגע לעצמי, ולפעמים זה מה שאני צריכה וזה בסדר. אני תכף מסיים את הפודקאסט, כי כבר יש גם רעש מבחוץ, יש פה שיפוצים, אני מקווה שזה לא מפריע לכם לשמוע אותי, אז אני אסכם. לפעמים זה יהיו ימים שלא משנה כמה אני מתרגלת וכמה אני מנסה וכמה אני מנסה את כל מה שתרגלתי, יהיה ימים שזה לא יעזור לי ואני ארגיש שכאילו אני באוט ואני פשוט לא מתפקדת, אבל אני רוצה להגיד שזה בסדר. לחמול לעצמי, לחבק את עצמי, ופשוט להבין ולהגיד לעצמי, ממש להגיד לעצמי את זה. זה בסדר אם אני לא מצליחה לנהל את זה יותר טוב, זה בסדר אם אני מרגישה שהיום אני לא מצליחה לנהל את זה יותר טוב, זה בסדר. זה באמת באמת בסדר, ומחר יום חדש. מחר יהיה יותר טוב, והיום אני מרשה לעצמי להיות פחות פרודקטיבית, להיות פחות בעשייה, יהיה ימים כאלה. ואגב, נשים במחזור, זו דוגמה נפלאה. אני בשבוע של מחזור, אני יודעת שאני לא קובעת לי תוכניות, אני לא קובעת לי משימות מטורפות עם לקוחות ועבודות ופרויקטים. אני יודעת שאני הולכת להוריד קצב, אני הולכת להיות פחות גם שלב הבן זוג שלי יודע. אני מוצפת, אני אמוציונלית ואני לא תמי, וזה בסדר. אז תודה רבה שהזמנתם, אני מקווה שלקחתם משהו קטן מהפרק של היום. אם יש מישהו שאתם מרגישים שיכול לקבל תובנות מעניינות מהפרק הזה, אני אשמח שתעבירו הלאה. ניפגש בפרק הבא.